העבודה עם המערכת לא רק שיפרה את האיכות של העבודה שלנו מול הלקוחות שלנו, היא גם יצרה לי זמן, וכשיצרה לי זמן אני מייצר יותר עבודה ואני מכניס יותר כסף לחברה. שמי אהוד סטולר, אני סמנכ"ל תפעול של חברת עורכי דין, נגולה, סטולר ושוט. חתימה ירוקה נכנסה לנו לחיים לפני כשנתיים. עד אז היינו צריכים להביא את הלקוחות אלינו, היה מסורבל, היה אולד סקול, למדנו לעבוד בשלט רחוק, למדנו לתת שירות ללקוחות בשלט רחוק, ולמנוע מהם את הטרחה להגיע למשרדים שלנו. חתימה ירוקה אנחנו משלבים בתהליכים של איפוי כוח, חתימת טופס פתיחת תיק, הסכם סחט, מנהלים את הקשר האישי עם הלקוח מרחוק, ומונעים מהלקוח את הטרחה להגיע לתל אביב, להגיע לפקקים ולבזבז יום עבודה. בדקתי הרבה מערכות, בחרתי בחתימה ירוקה, תהליך הצטרפות קל, מחיר הוגן, שירות, זמינות, נהנה מהשירות, נהנה מהכל. חברים יקרים, אל תתלבטו, חובה חתימה ירוקה, ואתם תגדילו את הרווחיות של החברה שלכם.